טוב, אז בשיעור הקודם הצגנו את הבעיה, מה קורה כאשר שני סיידים רצים ומנסים לגשת במקביל אל אובייקט שאמור להיות סינגלטון, וראינו שמשבשים את ההגדרה של הסינגלטוניות, של הסינגלטוניות של האובייקט. אז שאלנו שאלה, מה הפתרון לדבר הזה? איך אנחנו מונעים כזאת תקלה בעצם? אז היום אנחנו נפתור את הבעיה הזו. אוקיי, אז איפה בעצם הבעיה? אז הבעיה בעצם ראינו שהיא נוצרת כאשר thread ראשון שואל את השאלה הזו, ואז מקבל תשובה שחיובית, שכן, instance אכן שווה לנל, והוא כבר בשורה הזו. ואז מגיע thread אחר, וגם הוא שואל את השאלה הזו בו זמנית, וגם הוא מגיע אל הנקודה הזו. זהו, זו הצרה. מכאן כבר הכל משתבש. אז השאלה היא, אז איך פותרים דבר כזה? אז התשובה היא מאוד פשוטה. למעשה, מה שאנחנו רוצים לעשות זה להפוך את כל האזור הזה לאזור מוגן, אזור נעול, גן נעול, ש... רק thread אחד יכול להיות בתוכו. אז ה-thread הראשון שיצליח להיכנס, נגדיר פה איזשהו שער, ה-thread הראשון שיעבור את השער, ינעל אותו אחריו בעצם, ויהפוך את האזור הזה לנעול, כך שה-thread השני שיגיע לשער, ימתין פה עד שה-thread הראשון יצא החוצה. אז יוצא שהסרד הראשון יצא החוצה רק אחרי, כן, אם הוא החליט להיכנס, אז זה רק בגלל שהוא ראה שאינסטנס שווה לנעל, אבל תוך כדי הוא יהפוך את אינסטנס למשהו שונה מנעל, ורק אז הוא יצא. ואז הסרד השני שימתין בשער, כשהוא ייכנס והוא יבצע את האיף, הוא יגיע למסקנה שאינסטנס כבר לא נעל. אז הוא לא יבצע את הבלוק. הוא רק יחזיר את הערך שכבר הסרד הראשון שינה מנעל. יפה. אז כל מה שאנחנו רוצים לעשות זה לעטוף את האזור הזה בלוק. יפה. אז בואו נעצור את הריצה, ועכבר ימני על האזור הזה, ו... surround with, ו... lock, double click. יפה מאוד. אז אנחנו עכשיו עושים לוק על דיס, ורק thread אחד יכול להיות בתוך הלוק. יפה מאוד. אלא מה? שיש לנו פה אדמומיות. עכשיו אם נעשה F8, נגיע אל התקלה, אז double click, אז הוא אומר, keyword this is not valid in a static property, static method or static field initializer. אז לנו יש static property. אנחנו בסטטיק פרופרטי, בסטטיק פרופרטי דיס היא לא מילה ולידית, היא לא מילה שמותר, שיש לה משמעות בכלל. יפה. עכשיו, כל מה שאנחנו רוצים זה איזשהו מין משהו שאפשר לנעול אודותיו, אפשר להשתמש בו כמנעול. זה כל מה שאנחנו רוצים. דיס הוא מאוד נוח אם היה לנו, אבל אין לנו. אז מה אנחנו עושים בכזה מצב? אנחנו בעצם רוצים סתם איזשהו משהו משותף שאפשר לנעול אודותיו. במצב כזה מה שנהוג לעשות, זה מאוד הגיוני, זה להגדיר private static, כדי שהוא יהיה זמין תמיד, כי אין לנו פה, אנחנו... כן, אין... אנחנו... גם לפני שנוצר האובייקט, אנחנו רוצים תמיד, אנחנו רוצים, בקיצור, אנחנו רוצים מתוך סטטיק לנעול. מתוך סטטיק לנעול אי אפשר שהמנעול לא יהיה סטטיק. המנעול חייב להיות סטטיק. אחרת הוא לא יהיה זמין. אז סטטיק, עכשיו המנעול שלנו, פשוט אובייקט. כי כל אובייקט ומה שיורש מאובייקט יכול להיות מנעול. אז זה יהיה אובייקט, אבל למנעול עצמו אנחנו... נקרא sync, שווה new object, זהו, יש לנו מנעול. אז עכשיו אני יכול להשתמש בsync בתור המנעול, במקום this, אני מגדיר את sync בתור המנעול.
יפה מאוד. אז בזמן ריצה, הפרד שלנו ינסה לנעול אודות סינק, הראשון שינסה יצליח, כן, בעצם ייכנס לשער וינעל אותו, יבצע את כל הבלוק, ורק ביציאה מהבלוק יפתח את המנעול, ואז הפרד הראשון שחיכה בתור יוכל להיכנס גם הוא. יפה, אבל הראשון שנכנס, האינסטנס יהיה נל, ואז הוא יבצע את הקוד הזה. השני שייכנס, כבר אינסטנס לא יהיה נל. כי הראשון בוודאי, אם הוא בדק וראה שאינסטנס נל, כבר הפך אותו ללא נל. אוקיי, אז... אוקיי, אז בואו נריץ את המערכת עכשיו. יש לנו ברייק פוינט רק בתוך האיף, מה שאומר שהפרד הראשון שיצליח להיכנס, אז הוא יגיע לברייק פוינט. אז בואו נריץ את זה, ואז נראה מה אנחנו עושים. אוקיי, אז הפרד הראשון שהגיע הוא האודיו פרד, יפה מאוד. עכשיו, איפה נמצא הוידאו פרד? דאבל קליק. הוידאו פרד הוא ירוק על לוק. מה זה אומר? זה אומר שהוא כרגע ב-wait state, הוא בהמתנה, כי הוא ביצע את השורה הזו, זאת אומרת, הוא ניסה לפתוח את המנעול, אבל בזה שמנסים לפתוח מנעול, שמוחזק, המפתח שלו מוחזק על ידי מי שכבר נכנס לתוך הגן הנעול, אז מי שמנסה לפתוח את המנעול הזה חוטף זרם חשמלי, שוק חשמלי, ומוקפא. חוטף הקפאה. והפרד, כן, בואו נעבור לאודיו פרד. האודיו פרד הוא זה שמחזיק את המפתח. רק כשהוא יצא, הוא ישחרר את המנעול, ואז שחרור המנעול יאיר את הפרד הקפוא. אוקיי, אז בואו נחזור, כן, אז אנחנו עכשיו בתוך הפרד הקפוא, אני יכול, מה שאפשר פשוט לעשות, ניתן למערכת לרוץ, ואז הפרד השני יגיע גם הוא לברייק פוינט. אז אני מריץ, אוקיי, הפרד, בואו נראה איזה, אודיו פרוק, בואו נראה איפה נמצא הוידאו, הווידאו נמצא בסנד, והאודיו נמצא גם הוא בסנד. כי הפרד השני בכלל לא נכנס לאיף. הפרד השני יכולנו לראות אותו כאן. אבל אם אני שם כאן ברייק פוינט, הפרד השני לא יראה שאינסטנס שווה לנל. אוקיי. אתם יכולים לשחק עם זה בכל מקרה, זה תחום ששייך יותר לקורס של Advanced C-Sharp, ששם אנחנו מלמדים פרדים ונעילה, את כל הנושאים האלה של סינכרון פרדים. אוקיי, אז הבנו את הרעיון במערכת...